י"ט בסיוון תשס"ז, 5 ביוני 2007, ראיון עם זכריה ברק בביתו בבית וגן בירושלים. שלום זכריה, ותודה שהסכמת לספר את הסיפור האישי שלך כלוחם בגוש עציון. ולפני שאנחנו נגיע לפרק של גוש עציון, ברשותך כמה מילים של רקע על הביוגרפיה שלך. איפה נולדת, גדלת, כמה מילים על המשפחה. עם כמה מילים, אז אני צריך להתחיל קצת יותר אחורה ולהכניס בפנים את סבא, רב זכריה דרשניידר מצ'רנוביץ, ששם נולדו לו 4 בנים ובת, ואבא היה אחד הבנים, שמו יצחק איגנץ קראו לו, יצחק פינגר, זה משפחת פינגר, והרבה שנים עד לנישואיי היה לי את השם פינגר, ודבר נוסף, מאחר ונולדתי בבלגיה, חייב הייתי לשאת עוד שם רשמי מטעם הרשויות, ובחרו לי את השם זכריה על שם הסבא, ואדגר. זה היה ברשימות של הממשלה. ונשאתי את השם הזה כל חיי. אחרי כן הוא נעלם באופן טבעי, ונשאר זכריה. אבא ואמא נפגשו כנראה במקום שנקרא אסן בגרמניה, והתחתנו וגרו והיגרו ממקום ששם הם נפגשו, היגרו לבלגיה, שם אבא היה סוחר. בערך באיזה שנה זה היה שעברו לבלגיה? שנים, בסביבות 20. זה לפני שנולדת? כן, אני נולדתי בבלגיה, ואני הייתי השלישי ל3 בנים שנולדו. משה נולד ב-27, ב-27, עשה את החשבון, 5 שנים, בערך ב-1922, או יותר, בין 22 ל-25. והאחי הבכור נולד בגרמניה, אחרי כן הם היגרו לבלגיה. גרשון אחי האמצעי ואני נולדנו כבר בבלגיה. אני נולדתי בשנת 36, ב-32, ובשנת 36 היגרנו לפי החוש ריח של אמא, של מה שעמד להתרחש באירופה. היא עבדה בקרן קיימת והיא הייתה מאורה בנושא הציוני, מה שאבא לא היה. אבל הוא קיבל את התפיסה שלה, ועזבנו את בלגיה בשנת 36 והגעתי ארצה בשנה הזו. הייתי בן 4, מאז אני יושב פה על הכיסא הזה. מאז אני בירושלים. זאת אומרת שזיכרונות מחוץ לארץ כמעט ואין לך. כמעט ואין, אבל יש, כן. אז איפה גדלת בירושלים? אנחנו באנו מיד מחיפה לירושלים. אבא הקדים אותנו בשנתיים על מנת להכין את הרקע, והוא הגיע 2 לפנינו. זאת אומרת, הוא עזב אותי בגיל 2, ובגיל 4 הוא ראה אותי כבר פה בירושלים, ומאז אני פה נמצא. איפה גדלת, איפה למדת? האם היית שותף כן. איזה תנועת נוער ציוני? כן, ודאי. קודם כל, המצב הכלכלי היה קשה, מפני שהנפילה של אבא הייתה נפילה ממש. זאת התקופה
כעבודה אבא עבד בבלגיה גם כטכנאי שיניים וגם יותר מאוחר בעסקים. בעסקים שלא קשורים לטכנאות שיניים, אבל הוא עבד ומצבנו היה טוב מאוד. הודות ללחץ של אמא, עזבנו הכל. אבא קיבל סרטיפיקט כבעל הון שהייתה לו אפשרות להוכיח שיש לו לפחות 1,000 או 100, אני כבר לא יודע את הסכום, לירות סטרלינג, שהוא קיבל אז סרטיפיקט מהבריטים. ובאנו מסודרים, באנו באונייה, ואני זוכר, אבא עבד קשה מאוד, אבל זה לא היה משהו יוצא דופן, מפני שאז עבדו קשה מאוד ולא הייתה עבודה. השנים האחרונות שאבא היה, ועד שעזבתי את הבית בגיל 16, אני זוכר את אבא עובד בים המלח, שנחשב אז ים המלח צפון, היה מקום קשה מאוד, והוא עבד כטבח במטבח של מרכז הפועלים או מועצת הפועלים. הוא עזב את הבית ביום ראשון בבוקר, בחושך, על המשאיות של הפוטש, שהיו מביאות את הקרנלית מים המלח לירושלים לתחנת הרכבת, שמשם הוסע הפוטש והקרנלית בקרונות לחיפה, והאנגלים ייצאו אותו לכל העולם. ליווית אותו פעם לים המלח? כן. אני זוכר, לא טיילנו הרבה, לא נסענו הרבה, לא ראינו הרבה, אבל מה שכן היה לנו הרבה זה אהבה מאמא. אמא הקיפה אותנו עם אהבה, זה מה שהיה לה. אני בכל אופן הייתי הצעיר מבין האחים, ביני לבין אחי הגדול 5 שנים, אני הייתי שובב גדול מאוד וגם כאין שריף ילד. כל ירושלים הייתה שייכת לי מאז, וככה זה נשאר. נשארתי שובב בירושלים, שייכת לי. אפילו אם תבדוק, היא רשומה על שמי בטאבו. אבל אבא ראינו פעם בשבוע שהוא הגיע ביום שישי אחרי מאוחר, על המשאיות של הקרנלית שעלה לתחנת הרכבת. דרך אגב, הפועלים של רמת רחל הם היו העובדים שעבדו בשירות הזה של ההסעה של החומר היקר הזה. עד היום הוא יקר ועד היום המדינה מפיקה רווחים, ועד היום העבודה היא עבודה קשה. כמובן היום זה שונה. אז איפה הוא גדל? באיזה שכונה? איפה למדת? אנחנו באנו להנה, אז על כסף צריך היה למחוק. באמת לא היה הנושא הזה של הכסף. אבל בכל זאת כסף לא היה, אבל זה לא היה עוני. זה לא היה עוני, זה מה שהיום כל כך חסר. יש הרבה אנשים שאין להם את הכסף, אבל היום מצבם קשה, ואז זו הייתה, לא ידענו, כאין הרפתקה. למדתי דבר ראשון בבית ספר רטיסבום, שזה בית ספר נוצרי, מנזר נוצרי, על יד בית כנסת ישורון בירושלים. גם הפליטים של כפר עציון, אנשים, שוכנו בבית ספר רטיסבום, אז זה באמת עכשיו אני רק נזכר ככה. והיה בית ספר טוב מאוד, קשה מאוד, ומה שעשו שם זה למדו. ואני לא שוכח את זה עד היום. אם אני משווה, אני לא מומחה לחינוך, אבל אני מבין את זה קצת. למדו בכל מצב, זאת אומרת, זה לא משנה אם אתה רוצה או יודע, קודם כל תלמד. כמה שנים היית שם? זה כיתות נמוכות? לכיתות נמוכות, זה היה כיתה א' וב'. ואם אני חושב על החומר את הערכים שהקנו לי שם הנזירים, לא נזירים, הם לא היו נזירים ממש, הם היו כמרים. כנראה שיש איזשהו הבדל.
כמות של חומר, זה לא תלוי במצב רוח שלך, ברצון שלך וכן הלאה. לכתוב, צריך היית לכתוב מקביל. לדבר, היית חייב בנימוס. בחצר, להסתדר, לעלות לכיתה בשורות. אחרי כן יכולת להתפרע, מפני שבכל זאת היינו ילדים. היו הרבה מאוד ילדים עניים במרכאות, ששם השכר לימוד היה יותר נמוך מאשר בבית ספר אליאנס. למזלי נקלעתי לרטיסבום בשנתיים האלה, מה שזה נתן לי אני לא אשכח. אחרי רטיסבום? אחרי רטיסבום המצב השתפר. דבר ראשון, מבחינת האחים שלי הספיקו לגמור חלק, את רטיסבום, וברגע שיכלו, כנראה שההורים לא היו שלמים עם זה שאני ואחיי לומדים ברטיסבום. דבר ראשון שהם עשו, כשרווח להם, העבירו אותי לבית ספר אליאנס. מה שכן הרווחתי מהסיפור רטיסבום אליאנס, זה אני הרווחתי 1.5 שנה בערך במעבר, מפני שבאתי עם מטען לימודי יותר גדול, והקפיצו אותי ישר מכיתה ב' לכיתה ד'. אני מצטער. היית במנזר רטיסבום מאז? כן, אני אוהב את המקום. אני אוהב את המקום, הוא ציורי, כזה מין מקום אין בירושלים. ואני חושב שכל מי שהתראה מזלו והוא גמר את רטיסבום, קיבל מין מטען של ידע ונימוס ושפות. אתה גמרת את הבית ספר עם 4 שפות, לא מהפה ולחוץ, אלא שפות. עברית פחות, זה הלך על חשבון העברית. אין לי שום ספק. המורה שלנו היה מסיו בינון, והמורים השאר היו קשוחים, ואם הגיע לך משהו בצדק, אני מציין את המילה בצדק, חטפת מכה על הטוסיק, לא קרה שום דבר. אני נזכר במקום באהבה רבה. ובכל זאת באליאנס זה כבר דבר אחר, ממש דבר שונה. אני באתי עם צרפתית, גם צרפתית דיברנו קצת בבית, את ההשלמה של רטיסבום. אני כבר נכנסתי לאנגלית, חשבון ידעת, נימוסים כמקצוע ידעת, גם רכשת לך, הם עיצבו אותך, הכינו אותך כנער, שיהיה לך מטען של ידע שתוכל לעשות איתו משהו. ובהמשך לימודיך באליאנס, אתה גם מצטרף לאיזושהי תנועת נוער? בגיל 10 היו לי הרבה חברים בשכונה, כמו שסיפרתי, הייתי קצת שריף, קצת שובב, והייתה שכונה טובה שקראו לה עזרת ישראל. זה נמצא בסביבות מעיין שטוב ברחוב יפו, בין מעיין שטוב לאבן ישראל ברחוב יפו. ברחוב יפו היה בשבילי שדה המשחקים שלי, שדה הקרב שלי, חברים שלי היו שם, והצטרפתי לצופים, לתנועת הצופים, והייתי שם עד שהתגייסתי. זאת אומרת, בתקופות 6 שנים. שם פגשתי חבורת נערים מבתי ספר אחרים. אז פתאום כל השובבים החצופים והעליזים ככה, בלי גבול, היה חומר אחר שמאוד אהבתי. והיו בנות, שכחתי את הבנות. העיניים שלי יצאו החוצה. בנות מדברים, בעיקר שרו בצורה בלתי רגילה, כמו שפעם שרו שירי מולדת, גם ושירים רוסיים. זה היה בשנות ה-40, היו הרבה שירים יפהפיים, והיינו גדוד, ככה נקרא הגדוד שלי נקרא גדוד הגליל.
האם טיילתם במסגרת הזאת? כן, לא הרבה, לא הרבה. זה כרוך בתשלום, זה לא פשוט. האם הגעתם בשלב הזה דרומה, לדוגמה, לבית לחם, או גוש עציון, או חברון, הרודיון? אני זוכר, לא רחוק ממוצא, יש שם איזשהו, יש ואדי, כשמגיעים מהיציאה מירושלים לכיוון תל אביב, למוצא, יש ואדי, ושם זה מגיע לכפר, כפר ערבי היה, ואני זוכר שהגענו למעיין, אני התאהבתי במים, אני לא ידעתי מה זה מעיין בדיוק. ושם טיילנו בסביבות של ירושלים. במשך השנים, בבר מצווה שלי אני זוכר שהיה לנו מחנה עבודה בשער הגולן. זה היה בכלל דבר אחר, זו פעם ראשונה שאני נסעתי לחיפה. ואני זוכר שבערב התגנבתי לאיזשהו מופע של קוסם, ועליתי על עץ וכמעט שברתי את הראש כשנפלתי, אבל נחלצתי מזה. אבל זה היה חי מפני שהחברה, הילדים שהיו איתי, הבנות שהיו איתנו, המדריכים שלנו, משהו יוצא מן הכלל, זה אפשר לי להיות קרוב לציונות. אני הבנתי את הציונות כבר אז. כבר את המניעים של אמא אני שמעתי, לא בדיוק הבנתי, הייתי צריך יותר שנים בכדי להבין את המניעים הזוועתיים שדחפו את אמא לבחור את הדרך של לעלות ארצה. וזה הציל אותנו. דרומה, אני חוזר על השאלה, דרומה אתה לא זוכר שטיילתם עם הצופים לכיוון בית לחם או לגוש עציון? לא לגוש עציון ודאי שלא, מפני שהייתי זוכר, או שהייתי נזכר יותר מאוחר. לבית לחם אני חושב שכן, אבל אני חושב שהגענו לבית לחם בכוחות עצמנו. זאת אומרת, חבורת ילדים, אז היינו הולכים לעיר העתיקה, הגענו לנבי מוסא בדרך עם אופניים. מה זאת אומרת עם אופניים? להם היו אופניים, אני רק שמעתי את הסיפורים. עכשיו זכריה, רציתי לשאול בתקופה הזאת, ירושלים היא עיר מעורבת. האם היו תקריות עם הערבים השכנים בשכונות בירושלים המערבית? לא, אנחנו ירדנו, לא וכן, מפני שכשהלכנו לבקר קבוצת חברים, היינו הולכים לעיר העתיקה לקנות, אבל בשביל לקנות צריך כסף. והייתי מצטרף, לא היה אכפת לי שאני לא קונה, היו כמה שהיה להם והם קנו, והיה מין מושג תכבד. זאת אומרת, אם הוא קנה משהו, אז לא התביישת לפנות ולהגיד לו תכבד, אז הוא נתן לך חכם למלן איזה אחד או שניים. היינו בכל זאת חברים טובים. ואמרת לי על תקריות. כשגמרתי את בית ספר אליאנס, דבר ראשון, תוך חודשיים, שלושה, אני מצאתי את עצמי, למזלי הרב, התקבלתי כחניך, מפני שהחניכות הייתה מוסד מסודר. התקבלתי במחלקה לפיזיקה בבית המלאכה למכניקה עדינה באוניברסיטה. זה אפשר לי להיכנס לעולם אחר. קודם כל למדתי מקצוע, והייתי שייך לאוניברסיטה, ואת הלימודים התיאורטיים במקביל, פעם אחת קרוב, לא רחוק, זאת הכל היה קרוב. אני אעשה לך את החשבון, זה חשבון נוראי. חזרנו מהר הצופים דרך המקום שתקפו את השיירה של שייח ג'ראח. בירידה הזו שאנחנו ירדנו למטה, פתאום ראיתי מטר אבנים. המטר אבנים הזה פתח לי את העיניים. ברחנו, וזו הייתה ההיכרות הראשונה שלי עם ערבים. זה אחרי כיתה ח' או אחרי כיתה י"ב? אחרי כיתה ח'. אני הייתי צריך להשלים חניכות של 4 שנים
ולימוד של 4 שנים באותו זמן. זאת אומרת, עד רבע לארבע עבודה, מ8 או אפילו לפני, ואת הלימודים היה לנו 3/4 שעה להגיע מהר הצופים. זה היה מתואם עם אוטובוס מספר 9 שהייתי בא מהר באותם 4 ימים שהייתי צריך ללמוד אחר הצהריים בכדי להשלים את הלימודים. זה לא היה קל. בכל זאת אתה ילד. עכשיו ברשותך אנחנו נתקדם לכ"ט בנובמבר 47, להחלטה של האו"ם לחלק את הארץ. האם אתה השתתפת יחד עם התנועה? אני אגיד כמה מילים שכל הזמן הן לא בוערות, אבל הן נמצאות, הן חלק ממני. אני חושב שהחיים שלי עוצבו בין 29 לנובמבר, יום הכרזת המדינה באו"ם, שהיה חג גדול מאוד, עד 14 למאי, יום נפילת הגוש. בתקופה הזו חיי השתנו.